הכל בראש, אחד מסרטי האנימציה הגדולים ביותר בהיסטוריה ואחד מהסרטים שהפיכו חיים מחדש בפיקסאר לאחר שהגיעו לאיזושהי תקופה קצת קשה בתחילת העשור השני של המאה ה-21. אבל האם הסרט השני שמגיע אלינו סוף סוף לאחר 9 שנים ארוכות מצדיק את ההמתנה? אני צפיתי בסרט בבחורה שלו כדי שאתם לא תצטרכו לעשות את זה, והנה הביקורת שלי, האם הכל בראש 2 עומד בציפיות? בואו נתחיל. אני חושב שזו הפעם הראשונה בחיים שלי שיצאתי עצבני מעולם הקולנוע לאחר שראיתי סרט מצוין. זה משהו שיכול לקרות רק עם אולפן סרטים כמו פיקסאר הרי, כי אני יודע שהם מסוגלים לספק יותר מזה. אבל בכל זאת כן, הם סיפחו את הסחורה. הם העמידו כאן סרט אנימציה נפלא, בוגר, עשוי היטב עם סצנות מבריקות ומבנה סיפורי הדוק ואיכותי. למעשה, גם מדובר בסרט הפיקסאר הכי טוב שראיתי מזה 4 שנים, וסרט ההמשך הכי טוב שלהם מזה 5 שנים. אז למה אני כל כך כאילו עצבני על כל הסרט הזה? האמת שהסיבה העיקרית היא שבכל זאת מדובר בסרט ההמשך של אינסייד אאוט. לקח בערך 10 להביא אותו. ומה קיבלנו? אותו סרט בדיוק. נכון, אמנם יש כאן דמויות שונות, סיטואציה שונה בחיים של ריילי, ופעם הסיפור יותר בוגר ומדבר לקהל של נוער והורים מאשר ילדים בגיל צעיר, אבל התסכול שנובע מהצפייה כאן היא בעיקר שעשו קופי-פייסט על ההתרחשות והמאורה שמניע את העלילה מהסרט הראשון. כן, עשו כאן התאמות, אבל בסופו של דבר זו אותה נוסחה, וזה נורא מעצבן. זה מעצבן בעיקר כי בפיקסאר יודעים ליצור סרטי המשך מבריקים. זה מגיע מאותו אולפן שהעמיד את טרילוגיה צעצוע של סיפור המושלמת. הסרט השלישי הוא אחד עדיין מסרטי האנימציה הגדולים בהיסטוריה. לא רק באנימציה, אלא בכל הקולנוע. וגם הסרט הרביעי היה מצוין וסיפק את הסחורה. אז למה כאן זה לא ככה? האמת שחשוב שתבינו דבר נורא פשוט. זה כן סרט מצוין. הוא עשוי טוב, הוא מרגש, הוא מונפש לכדי שלמות, הוא מבוים היטב, והוא נעשה עם לב, נשמה ואהבה לדמויות המתוארות שבו עם קאסט מדהים שהפיח בהן חיים. בנוסף, הסרט מעמיד סצנה נהדרת בנושא שנחשב לטאבו בהוליווד, בטח בקולנוע, לגילאים צעירים, ועושה את זה בצורה מבריקה, רגישה ואנושית. בגדול, כל חוויית הצפייה כאן מרגישה כמו כמעט, כי הסרט מצוין, אבל הוא יוצא כמעט. כמעט מגדר הרגיל. הוא מונפש מדהים, הוא משחק עם ז'אנרים שונים של אנימציה, אבל עושה את זה רק ל5 דקות מתוך כל הסרט. יש בו מאורע מחולל מעניין, אבל הוא ממשיך את זה בדיוק מאותו האופן שהוא עשה עם הסרט הראשון. זה מתסכל, זה מבאס, וזה היה מאוד מהנה. נורא, נכון? ובכן, ככה זה עם פיקסאר. גם כשהם מאכזבים, הם מעמידים תוצר קולנועי משובח. רוצו לראות את הסרט בקולנוע? לא תתחרטו על זה. במילה נוספת על הקהל הישראלי. הוא מחורבן, ואל תצפו בזה בסינמה סיטי, העולמות ב-Yes Planet הרבה יותר טובים, וכן, גם סרט כזה ראוי ל-IMAX. ציון סופי, 8 מתוך 10, 4 כוכבים מתוך 5. תודה רבה שצפיתם, תודה רבה ליאלי שטרוזמן וגיא אריאל על הפסקול המקורי, אני עידו דבורה, במאי העורך והמגיש, ואנחנו נתראה כמו תמיד בפעם הבאה. ותזכרו ילדים, אם לוקח לכם כמעט עשור להביא סרט המשך לסרט שהוא אדיר, להיט והיסטורי, תדאגו שזה לא בדיוק אותו תסריט. ביי חבר'ה, תהיו אנשים טובים.